טוב, חנוכה שמח. בקשתי לתת שיעור על על הנושא הזה שלא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. אני מבין תחת הכותרת של יום שעוסק בתורה אחת, או יומיים, תכף נראה לאן זה שייך יותר אולי. אני לא מתכוון דרך לסכם את הנושא, ובטח לא לסכם עמדות הלכתיות שהרבה הרבה אחרונים עסקו. אני אשתדל דרך המקורות העיקריים קצת הייתי אומר אפילו לחוש את אולי עקרונות, אולי דילמות שמתרוצצות בתוך הנושא הזה. אז מקור אחד בספרי, לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות, אלא יהיו כולכם אגודה אחת. לכן הוא אומר, ואגודתו על ארץ יסדה. אז קודם כל לגבי הדין, אחר כך קצת לגבי המקור אם נרצה. בעצם המאמרה הזאת בספרי, היא אומרת לא להיעשות אגודות אגודות. אלא היו כולכם אגודה אחת. מאלי שהם שמים לב קודם כל הניסוח הזה, יש משהו אולי אפילו קצת מפתיע. המילה אגודה היא המילה החיובית כמובן, באגודתו על ארץ יסדה. אגודה זה התאגדות שמבטאת התלכדות ושותפות. האיסור הוא לא לעשות אגודות אגודות, זאת אומרת התיאור של הפיצול הוא על ידי זה שאתה עושה קבוצות קבוצות שכל אחת היא אגודה. אני לצורך ההשוואה הקלה, יש לנו מפלגות, אז הביטוי מפלגות, יש הרבה מפלגות, כל אחד הוא פלג, הוא התפלגות, כלומר המילה, הביטוי, מבטא באמת שמשהו כאילו בסיסי בהתאגדות הזאת הוא ביסודו כאילו איזושהי התפלגות, איזושהי חלקיות. כאן התיאור של הקבוצות הם אגודות. כמעט תחושה שמה שכולם עושים, הם מנסים להתאגד, הם עושים איגוד. אלא שהאיגוד הזה הוא לא איגוד כוללני, אלא יש הרבה איגודים. לא כאן המקום לעשות איזה סקירה, כמה וכמה התפצלויות בהיסטוריה הקצרה שלנו, שבכלל במדינה וכל מיני גופים, שהייתה נטייה נדמה לי חזקה, שגופים מתפצלים השתמשו בביטוי מלכד, מאחד. כן? כשהקיבוץ, הקיבוץ, תנועת הקיבוץ התפצלה, אז יש הקיבוץ המאוחד, יש איחוד הקיבוצים, והקבוצות וכולי, במחנה שלנו היה, האיחוד הלאומי, כלומר שזה קבוצה, וכל מיני, שעשו הרבה מעגלים כאלה, שקבוצות שמתפצלות, ואולי נוטלות סתם את השם, ויכול להיות שבאמת רואות את עצמם כאיזשהו יסוד כזה. מניח שיש הרבה תנועות, בטח בעולם התנועות, תורני, הדתי, לא יודע איך להגיד, הרוחני, שבאמת רואים את עצמם שהם האגודה, שיחדה וכנסה את הכל. טוב, לא צריך להאריך בזה, אני רק, אגב, הביטוי הזה של, לא כתוב, לא תעשו התפצלויות, התפצלויות, כן? אל תיפרדו, אפשר לומר, אל תיפרדו, אלא יהיו אגודה אחת. האופן להיפרד, יכולת על ידי אגודות. עכשיו, יכול להיות שזה לרבותה, כלומר, אפילו כשאתה עושה משהו שהוא מבטא איזו התאגדות, אולי דווקא כשאתה עושה התאגדות, יש לך איזו יומרה כזאת כוללנית, אולי מהסוג שהזכרתי קודם, או כל מיני הזדמנויות כאלה. בכל אופן, ואולי באמת דווקא, כששאלה מה עומד מניגוד לזה, מה עומד לולי הדרישה הזאת? איש לא עליך
לא בחוסר אכפתיות, אלא כל אדם חי, פועל, לפי עולמו, נטיותיו, אני יודע מה, מה שהיום ודאי כל כך אלמנטרי. הדרישה הזאת, היו כולכם אגודה אחת, עומדת באימות עם הציפייה, הרצון, לייחודיות, ייחודיות פרטית, אולי אפילו קבוצתית, שפה היא ודאי נראה שעומד באימות. מה היחס בין המגמה הזאת להתלכדות, אגודה אחת, לבין התפצלות שאולי אפשרית, לגיטימית, ראויה, של התייחדות, של אפיון. אנחנו עוסקים עכשיו בפרשת שבוע, פרשיות השבוע, יוסף ואחיו, 12 שבטים, אז תלוי כמובן איך קוראים את הפרשות, או מה רוצים להסיק מהם, אז אפשר להסיק לאיזה קטסטרופות אפשר להגיע, כשיש התאגדויות פרטיות, קבוצתיות אפילו בתוך משפחה, לאן אפשר להגיע, ומצד שני אפשר לראות את אם נרצה את החתימה של פרשת ויחי, שיעקב אבינו עובר את כל מה שהוא עובר, ובמקום להקיד ברכה אחת לכולם, נותן לכל שבט ברכה ייחודית. זאת המסקנה שעלתה מהטרגדיה שהמשפחה עברה. כנראה לא היה איזה מחשבה שההתייחדות הזאת צריכה להיעלם. אז מה היחס באמת בין שניהם? רחוק מלהבטיח שבכמה זמן שנעסוק, אין לנו איזה פתרון, אבל זה ודאי, אני חושב שדילמה רצינית. שאלה השנייה הרצינית, אני חושב, היא שזה מדרש, גם לא היינו יודעים עד כמה הוא הלכתי ולא מדרשי, יש הרבה מימות כאלה של חז"ל שבאמת צריך לטעות באיזה מידה הן הופכות להיות משהו מחייב, או איזשהו קריאת כיוון, ראויה וציפייה. במה היא עוסקת? במה לא תעשו אגודות? אגודות מקצועיות, גילדות של בעלי מקצוע, זה אגודות. מיד בהמשך, ראיתם קצת, אז אנחנו יודעים, ובעיקר אנחנו מכירים את הנושא הזה מהעולם ההלכתי, כלומר בתחום ההלכתי, לא לעשות אגודות, אבל באמת במאמרות הבסיסיות, לא הייתי יודע שזה קשור לא רק לעולם הלכתי, אולי לא דווקא לעולם הלכתי, אולי בכלל לא לעולם הלכתי. לעולם הלכתי, יש דינמיקה אחרת משלו, יש דיונים, יש ברורים, יש מחלוקות, יש דרכי הכרעה, אבל איפה אתם צריכים לדאוג להיות אגודה אחת? אפשר לזרוק הרבה אפשרויות, לעשות מתנסים נפרדים, בתי ספר נפרדים, לא יודע, כל מיני אופציות של מערכות ש... יכולות לבטא, אגודות, מתי זה אגודה, ומתי לא. אז המימרה הזאת, כשמות שהיא, הייתי בוודאי יכול לחשוב שהיא מאוד לא מוגדרת, עוסקת בהתאגדויות, אבל קבוצות, ויכול להיות שהיא הדרכה להרבה דברים בחיים, אני מניח שבהרבה סיטואציות בחיים, כשיש איזה מתח של איזה התבדלות, או הצטרפות לציבור, סביר שישלפו את המדרש הזה, או מדרשים מאוד מאוד דומים, שמדברים על אחדות עם ישראל, ואגודה אחת, כי הם לכאורה רלוונטיים, זה משהו הרבה יותר מקיף, הרבה יותר רחב, ולא רק לעולם ההלכתי. אבל בפסיקת הזוטרתא, ובוודאי בסוגיות שמיד נראה, בירושלמי ובבלי, לפחות השימוש שהסוגיות האלה עושות, הם בהקשר מאוד הלכתי, לא אומר שזה מצמצם רק לשם, אולי שם יש הוראות יותר מוגדרות, יותר מפורטות, יותר מחייבות, האם מהותית שם זאת הסוגיה, באמת צריך לחשוב על זה. הפסיקתא זוטרתא, מיד אומרת ככה, לא תתגודדו כמשמעו, לא תעשו כדרך שהאומות עושים על עבודה זרה, וכן אומר, והתגודדו כמשפטם. דבר אחר, לא תתגודדו, לא כעניין גדו אילנה, אלא מלשון גדוד או גידוד, לא תעשו אגודות, ואז פה המדרש מבאר מה זה לא תעשו אגודות, שיהיו אלו פוסלים ואלו מכשירים, אלו שומרים מקרא קודש היום, אלו למחר, אלא היו כולכם אגודה אחת. אז פה די ברור שהיישום של הדרשה הזאת, לא תעשו אגודות,
הוא לגבי התחום ההלכתי, שלא יהיו קבוצה פוסלת, קבוצה מכשירה, קבוצה מקיימת יום טוב ביום אחד, וקבוצה מקיימת ביום אחר, וזה התחום ההלכתי. בפסיקתא, היה אפשר כמובן לעלות את זה כבר קודם, אבל בפסיקתא זה בולט, שעולה השאלה באמת, עד כמה המדרש הזה, או הדרשה הזאת מהפסוק, היא מעוגנת בין פסוק, זה מין הדרשה, אסמכתא, זה הפשט, לא תתגודדו, לא תתגודדו, זה כמו שכתוב כאן, כדי השומות עושים, לא תעשו כורחה למת, יש, כמו שגמריה, יש פשט, שהוא לכאורה, לכאורה אחר לגמרי, ו... הגמרא אומרת, לא תעשו חבורה על מת, כן, הגמרא, איך, א', איך קפצה הדרשה הזאת, ולאור זה, עד כמה היא באמת אסמכת או לא אסמכת, אז היה קצת דיון, גם האחרונים על זה, מתחושה פשוטה של קריאה בסוגיות, גם בירושלמי וגם בבבלי, נראה שזו הייתה הלכה מחייבת. הלכה מחייבת, זה לא איזה אמירה של איזה כמיהה או איזה הידור, אמירה מחייבת, אמנם לא כתוב אם זה דין דורייתא או דין דרבנן, אז על זה אפשר היה גם לטעות, רבים ידענו על זה, אבל רבים חשבו שנראה מהסוגיות, שרואים את זה כדין, כדין דורייתא, ואז אולי השאלה של הביסוס על הפסוק היא עוד יותר עולה, הריטב"א, בתוך דיון על הדבר הזה, תוך כדי הגמרא, כאן צוטט איזה קטע קטן, אומר אולי, כי הוא מנסה להסביר למה אפשר לומר שזאת באמת משמעות של הפסוק. דיל מהחיקה אמר קרא, בנים אתם לשם אלוקיכם. הפסוק מתחיל, בנים אתם לשם אלוקיכם, לא תתגודדו, לא תשימו כוחה על מת, וכי עם קדוש אתם. וכיוון שאתם בני אב אחד, ואל אחד, ראוי הוא לכם שלא תעשו אגודות אגודות, וכאילו יש כאן שתי תורות, ושתי אלוקויות, וראוי הוא גם כן שלא תשימו רוחה בין עיניכם למת, כיוון שאתם עם קדוש לשם אלוקיכם. כלומר, במילים פשוטות, הריטב"א אומר שני דברים. א', הריטב"א אומר, נקרא את הפסוק הזה, יש לו שני חלקים, בנים אתם תשימו לשם אלוקיכם, לא תתגודדו, אחר כך לא תשימו כוחה למת, כי עם קדוש אתה. אז זה פה שתי הוראות הלכתיות. ההוראה השנייה היא מנהגי הגויים, כי עם קדוש אתה, נגיד את זה ככה בצורה כללית, שקשורים בכוחה למת וכו'. ההוראה הראשונה, היא מכוח היותכם, לא מיותכם עם קדוש, אלא מזה שאתם בנים לשם אלוקיכם. מה המושג בנים לשם אלוקיכם אומר? שאתם צריכים להביא לידי ביטוי את העובדה שאתם כולכם בני אב אחד אנחנו. כולנו בני איש אחד אנחנו. וזה אולי אומר ככה, זה מה שהריטב"א רוצה לומר, זה אולי פשט הפסוק. כלומר, אם הנימוק ללא תתגודדו, הוא בנים אתם לשם אלוקיכם, אז ההלכה שכאן נאמרת היא איך להביא לידי ביטוי את העובדה שאנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא. טוב, אפשר להכניס אולי תחת זה עוד יסודות, אבל זה מה שהריטב"א מבין. אפשר אולי לקשור את שני חלקי הפסוק, או אם נרצה במילים אחרות את ה... פשט ואת הדרש, אם נקרא לו דרש לצורך העניין של האגודות, שזה לא סתם הלבשה של איזה שתי הלכות על אותו פסוק, אלא יש פה משהו מאוד, שני הדברים מחוברים מאוד, כלומר, האיסורים המרובים בתורה, של לא לעסוק כמנהגי הגויים, הם לא רק הלכות ספציפיות, אלא זאת אמירה רחבה, מקיפה, באורך הרבה מאוד איסורים, של איזושהי הבדלה עקרונית, בין מה שעם ישראל צריך להביא לידי ביטוי בחיים שלו, לבין אומות העולם. מה הפער? הפער יכול להיות בכמה וכמה יסודות, אבל ודאי אחד הדברים המרכזיים הוא שפה יש אמונת ייחוד, בניגוד על כל עץ רענן, על כל גבעה וכו'. פרשת ראה פותחת בדברים שנראים מאוד מאוד חזק, שזה לא תעשו ככל אשר אנחנו עושים פה, איש הישר בכל מקום, לא שם בפירושים כמובן של הפסוק, אבל הרבה פסוקים שמבטאים את זה, וכאן מתחברים את זה שני דברים, כלומר לא לעסוק עם מנהג גויים במשהו מאוד מסוים, כרוכה למת, התגודדות וכולי, ובעצם מאחורי אולי או בבסיס שלה עומד איזושהי תפיסת עולם שהיא לא רק מזהה
מנהגי גויים כאלו או אחרים, או לפעמים מזהה את התואבה שבהם, לפעמים סתם בחוקותם לא תלכו כדי להיבדל, אבל בתשתית עומדת איזשהו, איזה פער עקרוני, ושאלת ההתאגדות היא מהותית, היא לא רק לייצר נעימות וחיים שקטים, ולא להציס את החיים ועוד כאלה וכאלה, יש פה משהו מהותי, ההתאגדות פה קשורה בהבנה שעם ישראל אמור לבטא אמונת ייחוד, ואתם בנים כולם בעולם ההלכתי, הרוחני שלהם, צריכים להביא לידי ביטוי את היסוד האחדותי, ולכן גם הדרישה המפורטת אולי לא להידבק במנהגי הגויים, וגם הנקודה אולי היותר מהותית שעומדת, אמרתי אולי בתשתית אפילו, זה לעשות אגודה אחת. הריטב"א מוסיף גם את הביטויים, וכאילו יש כאן שתי תורות ושתי אלוקויות. זאת אומרת, יש פה, בוודאי יש פה אמירה שההתאגדות היא לא, הייתי אומר, פרקטית, תועלתנית, היא ערכית, היא מהותית, כן? והניסוח שהריטב"א נותן לזה, זה שאם אתם לא מתנהגים כך, כאילו יש פה שתי תורות, או יש פה שתי אלוקויות. מבחינת שני הימים שכאן מציינים בישיבה, אז לאור זה אני באמת לא יודע אם זה בעצם היה יותר מתאים אולי לעם אחד. אתם בנים, כולכם עם אחד. זאת אומרת, יותר מעם אחד מאשר תורה אחת. אבל טוב, נראה אולי בהמשך על זה. הריטב"א ודאי מדבר על שתי תורות, טוב, כל הסוגיה עוסקת בתחום ההלכתי. ככל שאני מדבר, מה שאמרתי בקודם, אולי תחומים יותר רחבים, אז זה בכלל, שעם ישראל בחיים שלו, יביא לידי ביטוי את העובדה שבסוף הוא, כולנו בנים לקדוש ברוך הוא. כמובן בקיום תורה ומצוות, ואולי בעוד הרבה מערכות חיים רחבות. כאן, כשעוסקים בתחום הלכתי, אז הדבר המרכזי ששם על השולחן הוא כמובן, שלא יהיה שתי תורות, או שישתמע מהם כמובן, סוג של שניות בעולם האמוני, ההלכתי, הדתי שלנו, וזה בעיניו גם פשט בפסוק, וגם בעצם נתן הבנה, לפחות ראשונית, מהותית, במהותו של האיסור הזה. ניכנס קצת לשתי סוגיות, סוגיה בבבלי וסוגיה בירושלמי, שבעצם עוסקות, אני אקדים קודם את הסוגיה בירושלמי, שעוסקות בעצם בהשלכות הלכתיות ובחילוקים וברורים, מה הגדרי, מתי הדין הזה חל, מה הוא מחייב וכו'. אז הסוגיה הזאת בירושלמי היא במסכת פסחים, פרק ד' על המשניות שעוסקות במקום שנהגו כך, מקום שנהגו כך, כלומר המשנה מציבה את האפשרות שאותה אפשרות, אותה מחויבות לנהוג כמנהג המקום, ומנהג המקום מיני ובי אומר שיש מקומות שיש להם מנהג כזה, יש מקומות שיש להם מנהג אחר, ולא רק שזה לגיטימי, אלא כל אחד, המשנה לא רק מכירה בעובדה כזאת, אלא היא גם מחזקת את זה, שכל אחד ישמור על מנהג המקום, לא יעלים אותו, אולי במגמה ליצור איזה התאחדות כזאת, לא, אז זה פשט המשנה, ואז אומר ירושלמי, רבי שמעון בן לקיש, שאל רבי יוחנן, ואינו אסור משום בל תתגודדו, איך המשנה מאפשרת את זה? כמו שאמרתי, לא רק מאפשרת את זה, נראה שהיא מחזקת את זה. אמר לי, בשעה שאלו עושים כבית שמאי ואלו עושים כבית הלל, כנראה הפשט הוא, כלומר, אתה יודע על מה לא תתגודדו, מתייחס כשהשוני הוא במחלוקות בין בית שמאי לבית הלל, שאלו עושים כמו בית שמאי ואלו עושים כמו בית הלל, זאת אומרת כנראה, ככה רוב מפרשי ירושלמי ככה מבינים, וזה מוכר לנו יותר אולי בסוגיה בבבלי בניסוחים, לא לגמרי גם כן, אבל איזושהי הבדלה בין הלכות מחייבות שהם איסורים או מצוות או איסורים לבין מנהג. הרי גם המשנה הזאת בפסחים עוסקת מקום שנהגו מנהגים, היא לא אומרת במקום שההלכה כבית שמאי ובמקום שההלכה כבית הלל, אולי באמת אין דבר, לא יכול להיות דבר כזה,
אבל כשבעולם המנהגים, זה בסדר. התפצלות בעולם מנהגים היא בסדר, ככה כנראה. וכל מה שנאמר, לא תתגודדו, אומר לו רבי יוחנן, זה כשאלו עושים כבית שמאי, ואלו עושים כבית הלל, ואז זה פיצול. אני אגיד זה כרגע בלשון, לא בלשון אחרת, בהשלכה אחרת, לא ברור שהיא, אולי היא פשוטה, והיא לא מייצגת את מה שיש פה, נניח לצורך העניין שיש דרישה שההלכה תהיה אחידה, שלא יהיה כמו שתי תורות, ופתאום איזה הוראות שונות וסותרות, ומקום אחד חיים את התודעה שזאת ההלכה, ומקום אחר חיים את התודעה שזאת ההלכה, זה בעיה, זה נראה כשתי תורות. אבל כשאנשים מקיימים מצווה עם הידורים, מקיימים חוץ מהמצווה, זה כלי ונבאו, ורוצים להדר ולקנות כלי יפה לאתרוג, אז יכול להיות שאחד יקנה מכסף ואחד יקנה מעץ, ואחד יעשה הידור כזה ואחד יעשה הידור כזה, האם ההידורים הם לא, אף אחד לא צריך להתייחס להם כשתי תורות, ואדרבה, אולי שם, שפתחתי בהתחלה, שם זה בדיוק המקום שאולי לא רק אפשרי, אולי גם הגיוני שיקרה, אולי אפילו ראוי שיקרה, באמת ההתייחדות, כל אחד מוסיף את הנופך הייחודי שלו, איפה מנהג בתוך זה, טוב, ההידור הם דברים שלכאורה לא מוגדרים, חוץ מחנוכה שזה סיפור ייחודי כמובן, שהידור הופך להיות איזה הגדרות מוגדרות שהגמרא אומרת אותן, אבל בדרך כלל הידור לא מוגדר, מנהגים זה כבר משהו אחר, אז לקחתי דוגמה יותר מוקצנת, אבל הירושלמי אומר, תשמע, הדין הזה נאמר בחילוקים בהלכות, לא כשיש חילוקי מנהגים, חילוקי מנהגים זה בסדר גמור. שואל, כנראה שואל את הירושלמי, אין הלכה כבית הלל? רגע, אם אתה מדבר איתי על מחלוקות, אז למה צריך בכלל את הדיון של לא תתגודדו? יש מחלוקות? יש דרכי הכרעה? נכון? יושבים, מבררים, יש מחלוקת, ובסוף מכריעים, האם כל המקומות שבגמרא כתוב שהכריעו יחיד ורבים, או בית הלל כל הדיונים, בית שמאי ובת קול יצאה, וגם הסוגיה הזאת קצת, זה מגמה, מה היא נגזרת מאליו שלא תתגודדו, או היא חלק מהכללים, כאילו הייתי אומר, של בירורים הלכתיים, יש בירורים ויש דרכי הכרעה, בסדר, אז בכלל זה אין אופציה, איך יגיעו בכלל לאופציה שאלו עושים כדברי בית שמאי ואלו עושים כבית הלל? הרי יש הלכה כבית הלל, זה בכלל בלתי אפשרי. אפשר לומר שעקרונית יש דרכי הכרעה, אפשר לומר, עובדתית הרי יש הכרעה, אז מה צריך להלביש את זה? לא תתגודדו. אמר לי, טוב, אז יש לי דוגמה אחר, זה שעה שאלו עושים כרבי מאיר ואלו עושים כרבי יוסה. לא בית שמאי ובית הלל, שם יש בת קול. טוב, אומרת הראשון, רבי מאיר ורבי יוסי, אין הלכה כרבי יוסי. כלומר, יש לנו הרבה מקומות של, בוויכוחי תנאים יש הכרעות. אמר לי, תרי תניין, אינון על דרבי מאיר, ותרי תניין, אינון על דרבי יוסי. במילים פשוטות, נראה, כנראה. זאת אומרת, כן, בין בית שמאי ובית הלל, יש לנו כללים. בין רבי יוסי לרבי מאיר, יש לנו כללים. ומה קורה שיש ויכוח תנאים, אמוראים, או ויכוח תנאים, תנא אחד אליבא דרבי יוסי, ותנא שני ליד רבי יוסי. אפילו לא יודעים הרבה פעמים את השמות שלהם, נכון? יש שתי מסורות, תנא אחד יודע בשם רבי יוסי ככה, תנא שני יודע, אין שם כללי פסיקה, נו מה עושים אז? אין הכרעה, אבל לא תתגודדו. אז זה מה שהשתמע כנראה, שרבי יוחנן אומר לריש לקיש, בגדול אומר רבי יוחנן לריש לקיש, במנהגים זה לא רלוונטי, במחלוקות בדרך כלל יש הכרעות, אז אין דיון, אבל יש מקומות שיש מחלוקות, לא מוכרעות מכל מיני סיבות, ואז מה עושים? אז לכאורה מבחינת כללי ההלכה, בסדר גמור, כמו שאנחנו מכירים בגמרא, דוד כמערבית הוא דוד כמערבית, אין הרבה מקומות כאלה בשעת, אבל יש אופציה כזאת, אז על זה חל לא תתגודדו, על מקומות זה הלכה, מחייבת, ומשום מה בכללי ההלכה, שם לא היה מקום להכרעה. אמר לה, הרי ראש השנה ויום הכיפורים, ביהודה נהגו כרבי עקיבא, ובגליל נהגו כרבי יוחנן בן נורי, כאן כתוב בביטוי נהגו, אבל הייתה פה איזו מחלוקת עקרונית לגבי התקיעות, באיזה ברכות של התפילה, תוקעים, היו פה עמדות, שהם לא סתם איזה מנהגים שתמיד שאלה איך הם צצו בכלל, אבל יש פה איזה ויכוח,
והנהגו זה פשוט אסור כדעת רבי עקיבא, או אסור כדעת רבי יוחנן בן נורי. הנה, פה זה תחום הלכתי, איך, מה פה אתה מסביר לי, איך זה יתאפשר? אמר לשני היא, שאם עבר ועשה ביהודה כגליל, וגליל יהודה יצא. כלומר, אומר רבי יוחנן, עוד דבר, זה לא רק עולם המנהגים, גם עולם הלכתי, יכול להיות שאין בעיית לא תתגודדו. למה? כשזה לא הלכה מחייבת לעיכובה. היא הוראה הלכתית, לכתחילה. טוב, אם זה לא לעיכובה, אז כביכול זה לא קריטי, אז כולם מבינים שאפשר באמת לעשות גם אחרת. אז גם כשאתה עושה משהו אחד, זה לא איזו אמירה שזה ואין בלתו, כי ההלכה הזאת במהותה היא מין הוראת לכתחילה ולא הוראת בדיעבד. אז גם על זה לא נאמר לא תתגודדו. שואל אותו ריש לקיש, הרי פורים, הרי אלו קוראים 14 ואלו קוראים 15, אמר למי שסידר את המשנה, סמכה למקרא, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר. טוב, מה רצה ריש לקיש לשאול ומה נע לו? אז לרגע אני רוצה להעצים את השאלה, היא גם מופיעה בתחם בסוגיה ביבמות, מה בעצם ריש לקיש שואל? מצד אחד, הדוגמה הזאת בכלל לא עסוקה במחלוקות. אין שום מחלוקת. אין פה שום מחלוקת. אבל יש הדרכה שונה, מה עושים פה, ומה עושים פה, ומה עושים פה. זה ממש מובהק, דוגמה שתחזק נניח לצורך העניין את מה שהריטב"א תיאר, שהבעיה היא שתי תורות ולא שיש ויכוחים ומחלוקות. אין פה ויכוחים. ברור שיש הוראות מאוד ברורות, פה עושים כך, ופה עושים כך, או בין המקום הזה עושה כך, ובין המקום הזה עושה כך, אז החשש שיהיה פה אש מחלוקת, לא רלוונטית. אבל אם אתה חושב על כשתי תורות, יכול להיות דוגמה סופר סופר, זאת אומרת, יש פה חזל קובעים, מצוות פורים, מראש, שמקום אחד יעשו כך, ומקום אחד יעשו כך, זה לא ממש נראה כמו שתי תורות, זאת אומרת, יש פורים, לחלק מהעם פורים הוא ביום הזה, ולחלק מהעם הוא פורים הוא ביום הזה, זה באמת, אחרי הכל, ואחרי הכל, ואחרי המגילה, ואחרי הסיפור, עדיין זה פלא, הדבר הזה. ובהקשר שלא תתגודדו, אולי הוא מאוד מאוד חזק, אומר לו רבי יוחנן, שמחה למקרא, מה פשר התשובה הזאת? זאת שאלה. זאת אומרת, מה אפשר לעשות? זה מה שההלכה הבסיסית אמרה. מה זה הלכה? זה חזל הרי קבעו. בטח מה שמטריד את ריש לקיש, זה לא הבאת לי פסוק מהתורה, שהתורה אומרת שיש פיצולים כאלה. האם הוסמכתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים, ולומדים משם שיש לקיחת לולה בגבולין יום אחד, במקדש שבעה ימים? טוב, אתה יכול לומר, התורה אמרה פה, אחרת, בסדר, התורה אמרה ייבום במקום של אשת הר, יכולה הרבה דברים לומר. מה זה יש פסוק? השאלה היא, למה חכמים באותו דור כך קבעו, אם יש איזה עיקרון שלא תתגודדו? אז יכול להיות שבעיקר הפסוק, כן? יכול אופן למרות מה שאני שואל, ויכול להיות שיש פה בכל מיני גוונים, אפשר לברר שיש פה באמת, בדיוק מה שלפני רגע ציינתי, קודם אמרתי, יש פה מחלוקות, אין פה מחלוקות, יש פה אמירה שככה מעצבת את הדבר, אולי בדיוק מתמודדת מה שלפני רגע אמרתי, האם יש פה זה מקוח, מחלוקת, זה שתי תורות במובן הזה שזה סותר, לא, יש אופן באמת ייחודי, שיש התאמה למקומות, בעיקר למקומות כמובן, משפחה אומנם כתוב ועיר ועיר, מדה ונה ועיר, אבל אנחנו יודעים שבעיקר הכוונה באמת התאמה למקומות, אז אם המצווה ביסודה רוצה להביא לידי ביטוי את עניין המקום, את משמעות המקום, אז ברור שזה מה שיצא, זה עניינו של, זה עניינה של המצווה הזאת, היא כזאת שיש חשיבות להתייחסות למקום, כמו שיהיה, כמו שאמרתי קודם בתורה, אם יש משהו ייחודי במקדש, ולא יש שתי תורות. כן, המקדש יש לו הלכות ייחודיות. יש פה הפתעה שגם במקום כזה זה ככה. טוב, נסכם רגע את
הנקודה העיקרית של ענייננו שאני רוצה להסיק, יש פה כמה עקרונות שרבי יוחנן עזר יש לקיש, מתי זה רלוונטי, מתי לא. הוצאנו כך את מנהג, הוצאנו את מצוות לכתחילה, הוצאנו מקום שהמצווה ביסודה רוצה לתת משמעות ייחודית לשינויי מקומות. כן, מקום שנהגו בפסחים, זה לא כי המקום הזה מתאים להביא את זה לביטוי, כן? זה לא הבדלים בין ארץ ישראל לחוץ לה. יש מקומות שחיו את המנהג הזה, במקום שחיו את המנהג הזה, זה באמת בעיה. אבל כשיש משהו שהוא ייחודי ומאפיין ושייך לייחודיות של המקום, זה לא בעיה. כל הסוגיה הזאת, א', כמובן עוסקת ומחודדת עוד, שמסכים בעולם הלכתי. מובן מאוד הנימוק, לפחות שראינו עד עכשיו בריטווה, שזה שתי תורות, ולכן זה במקום של איסורים, זאת הלכה, לא במקום של התנהגויות, מנהג, גם אם הוא קשור לעולם הלכתי, כיוון שהוא לא מחייב, אולי אפילו לא לעיכובה, אז זה לא שתי תורות. שתי תורות זה במקום שהדרכה הלכתית חזקה, מוחלטת, מחייבת, ויש פיצול. מה הדבר שעד עכשיו לא סבתי לו תשומת לב, אבל נגיד אותו עכשיו, הוא יצוף בצורה חזקה מהסוגיה ביבמות. על מה בעצם רבי שמעון בן לקיש שאל? על העובדה שיש מקומות שונים שיש בהם מנהגים שונים. תוך העניין יהודה וגליל. הם לא נפגשים, הם לא רואים אחד את השני. עכשיו שוב, אני אשתמש כרגע בעניין המחלוקת. קשה לראות פה, זה סיבה למחלוקת. לאנשי יהודה יש את המנהגים שלהם, אנשי גליל יש את המנהגים שלהם, הם רחוקים אחד מן השני. לא בטוח שכל אחד שחי את שלו בכלל מכיר ויודע, יום אחד הוא ייסע לגליל ויגלה שיש שם משהו אחר. טוב, אז יכול להיות שכשהוא ייסע, הוא יתוודע ותיווצר בעיה, וואו. פתאום פיצול כזה. אבל הדרישה שלא תתגדדו, זה שבכל העולם, איפה שעם ישראל מפוזר, תהיה אחידות. זאת אומרת שבכל קהילה, אי שם ברחבי התבל, צריכה להיות הדרכה אחת, של תורה, של הלכה, טוב, עם המגבלות של ירושלים הציע. אבל זה בעצם מה שעומד כאילו בבסיס השאלה, זאת אומרת, זאת הבנה, מצד אחד מאוד, הייתי אומר, מחמירה, מקיפה, מה הלא תעשו אגודות אגודות מחייב, ונראה, שוב, שזה גם מחזק מאוד את מה שהרטב"א אמר, שהבעיה כמו שתי תורות, זה לא להגיד שיש איזה מחלוקת, מתח, בין אנשים שגרים בקהילות, בקצווי תבל, לצורך העניין, או בקצווי ארץ ישראל, זה מאוד קשה. אבל עצם הידיעה שבעולם התורני יכולה להיות קהילה שככה חיה את ההלכה, ויש קהילה שככה חיה את ההלכה, זה כמו שתי תורות. נעבור לגמרא, לסוגיה ביבמות. הסוגיה מתחילה, היא אומנם נמצאת אגב המשניות של מחלוקות בית שמאי ובית הלל בענייני ייבום, אבל הסוגיה מתחילה מביאה את המשנה של מגילה, מגילה ב-11 ו-12 וכולי, אמר לריש לקיש לרבי יוחנן, עיקר כאן לא תתגודדו, איך זה יכול להיות? אמר לו, כנראה, היי לא תתגודדו, מהי לגופה? דמר רחמה, לא תעשו חבורה על מת? ואז דיון, איך תקצו, תתגודדו, תגודו, וכו' וכו'. שמה מינה, תרתי. אבל מה הייתה התשובה הראשונה של רבי יוחנן? לא יודע אם יש הלכה כזאת. מאיפה אתה מצאת? לא תתגודדו? יש איזה הסבר אחר? כאילו מתעמת על עצם הדין. טוב, אחרי שהוא מתעמת על עצם הדין, הוא אומר לראש לקיש, לא, הפסוק כן רומז על זה, זה כאילו... כאילו הוכחה שלא יכול להיות שהפסוק מתכוון רק למה שקראנו לו פשט. יש פה עוד הלכה. טוב, ממשיך רבי יוחנן ואומר לו, עד כאן לא שנית? מה, עכשיו נזכרת? עכשיו התעוררת? מקום שנהגו לעשות מלאכה בערבי פסחים עד חצות עושים, מקום שנהגו שלא לעשות, אין עושים. כמו מה הוא אומר לו? מה, ברור שיש דבר כזה של מנהגים שונים. עכשיו אתה התעוררת, מטרידה אותך הלכה של מגילה, טוב, נניח שאתה
חושב שמהפסוק יש רמז הדבר הזה, אבל כל העולם ההלכתי מלא, אני מרחיב, מביאים מקורות מסוימים, שפה עושים כבית שמאי, ופה עושים כבית הלל, פה, סליחה לפני זה, נהגו לעשות מלאכה כך, ופה נהגו לעשות כך. מה הוא מביא את זה? לא שריש לקיש מביא את זה בתור קושיה, אלא רבי יוחנן מביא את זה בתור הוכחה. אין, ברור שיש מנהגים שונים. אמר לי, אמין הלכן האיסור, אני התחשבתי שאני שואל אותך על איסורים, אל תביא לי, במנהגים אני מבין, יש משהו דומה לירושלמי, לא מעשים, מי רבי יוחנן וריש לקיש, נעזוב את זה. אז אני שואל על איסורים, במנהגים אני מבין, כבר דיברנו קודם. טוב, ואז מביאים, אמר שם אמר רבי יוחנן, לקיים את ימי הפורים בזמני, זמנים הרבה תקנו להם חכמים, ואת אמרת לי, מנהג ה... ויש פה, מוצאה לזה חודש. והטעם, לאו איסור אהבה? כלומר, זה באמת גם תחום הלכתי, ואתה רואה שקבעו ימים שונים. זאת אומרת, משתמע, תחושת לב, כל השלב הזה, שרבי יוחנן כאילו רוצה לומר לו, תסתכל ברחבי העולם ההלכתי, ברחבי המקורות, אין איסור כזה. משתמע שרבי יוחנן חשב שבכלל אין איסור כזה. יש ראשונים שבאמת כך גם חשבו כאן בסוגיה. אני קצת אדלג. אולי עוד רגע, אולי עוד הערה אחת. ואז מביאים גם בית שמאי אוסרין ובית הלל מתירין, כדי אמר לאט, אמר רואה, אומר, מלאכה הוא דלית לי. כלומר, אומר יש לקיש, הנה רבי יוחנן מביא לו, יש עוד דוגמאות שרואים שבית שמאי, מחלוקות בית שמאי בית הלל, וכנראה מתוך הבנה שהמחלוקות הזה, כל עוד לא הוכרעו, כל עוד יצא בת קול, כל המשנות ביבמות, אלה עשו כדבריהם ואלה עשו כדבריהם, כלומר אתה רואה הרבה מקורות שמחלוקות לא בהכרח הוכרעו, וקהילות קהילות, בתי דין, מקומות, עיירות, נוהגים כמנהגים שונים, אז כאילו רבי יוחנן עומד נגד כל הדרישה הזאת של לא תעשו אגודות אגודות. אומר לו שוב ריש לקיש, לא, זה לא דוגמה. הטעם, הדוגמה שאתה הבאת לי, הרואה שם מדובר בית שמאי עושרים, לא באיבום, סליחה, כן, שם זה גם לגבי מלאכה בערב פסח, הטעם הרואה אומר, מלאכה הוא דלית לי. זאת אומרת, אומר ריש לקיש, יש מקומות שלא, אני לא מוטרד, כי אנשים לא יבחינו, לא ישימו לב, כי כשאחד עושה מלאכה, ושני לא עושה מלאכה, לא רואים פה שוני. זה שלא עושה, הוא סתם, כרגע לא מתבטל, אין לו מלאכה, זה לא עובד, אתה לא רואה שוני. פה יש נקודה, אני חושב, מאוד מעניינת. אם אנחנו מניחים שעד עכשיו, היסוד שליווה אותנו, לפחות שלחנו איתו, הוא יסוד של שתי תורות. וזה מחייב אפילו בקצווי ארץ, שבמקומות מרוחקים זה מזה. כי יש פה בעיה עקרונית, האם העולם ההלכתי כאילו מאפשר מין אופציה להיות נאמן לעולם ההלכתי בצורות שונות. אז זה לא רב באותו מקום. אם כך, אז מה זה הרואה אומר מלאכה? הרי זה לא שאלה אם הרואה אומר. עובדה שיש פה אנשים שמתנהגים אחרת, לא במנהג, במשהו הלכתי, וחיים אחרת. אז זה שתי תורות. אז פה אני דולה את זה מפה, אבל אולי מה שהיינו צריכים לומר כל הזמן, האם באמת יש פה איזושהי דרישה עקרונית שהיא מתנגדת לאופציה שמחלוקת זה דבר לא לגיטימי, לא הגיוני, לא סביר, טוב זה דיון שלם על מחלוקות, אם הם נבעו רק באמת מתקלות ושכחה, כמו שאומר הרמב״ם, או לכתחילה, אבל מה אתה בעצם חושב שוויכוח הוא שיקוף של שתי תורות? אני אחזור רגע למה שריש לקיש שאל. על מגילה, דווקא שם אני יכול להגיד שזה שתי תורות. כי זה לא מחלוקת. כי מראש מעצבים את ההלכה במין פיצול כזה. אבל כשיש ויכוח, ויש לא יודעים, ומדיינים, ומנסים לסק מסקנות, ויש ויכוח בסברות או בשיקולי דעת, אז מה אתה מצפה? זאת אומרת, מה נעשה עם זה? שלא יהיה שיקול דעת, שלא יהיה התלבטות, שלא יהיה דיון? יכול מאוד להיות
שברור ש... עצם קיומם של מחלוקות, זאת לא שאלה, בין אם זה בדיעבד, בין אם זה לכתחילה, נקרא לזה כך. הבעיה היא, באותם מקומות, זה מתברר מיד בגמרא פה, שאחר כך, כשאתה שואל אותך לעצמך מה לעשות עם המחלוקות האלה, האם כל אחד עושה זה כבית שמאי וזה כבית הלל, ואז מה הבעיה? טוב, יש לגיטימיות למחלוקות, אז יש לגיטימיות לחיות על פי מה שהסקנו בבית מדרש, אז אלה למדו בבית מדרש זה, וזה מה שהם קלטו, ומה שהזדהו, ומה שהבינו, אז ככה הם חיים. אז מה, אם יש מחלוקת, יש לגיטימיות שגם הדבר הזה? הבעיה היא, לא שזה באמת שתי תורות, אלא שזה נראה כשתי תורות. כלומר, לא הייתה אמירה שהמציאות הזאת, שחיים למעשה ויכוח הלכתי או ויכוח מנהגי, זה באמת שתי תורות. כי אם אתה מבין, ברור זה לא ככה. הרי זה מנהגים שקשורים בטבורם לאיזושהי נקודת מוצא משותפת. זה מחלוקות שמלבנות דבר משותף וממנו מסיקות ואולי מתלבטות. זה לא מהותי שתי תורות, זה לא נקרא שתי תורות. זה נראה כשתי תורות. ואז ממילא, גם אם השיקול הוא שתי תורות, אם זה לא נראה, אז אין בעיה. זאת אומרת, ואז אומרת הגמרא, אם אחד עושה מלאכה, ואחד פשוט יושב וחיבוק ידיים, בליבו מפני שהוא רוצה לחיות את האיסור לעשות מלאכה בערב פסח, זה לא נראה כשתי תורות, כי אין פה התנהגות סותרת. אז מפה מאוד ברור, וזה גם רוב שאחד הדברים, שהבעיה היא איך אתה חי אחר כך לאור קיומם של המחלוקות, עד כמה אתה מנציח גם בהווה מעשי, ואז זה הולך ונראה כשתי תורות, עד כדי כך שבאמת השאלה היא, אז מה הציפייה? זה קשור קצת לירושלמי. מה הציפייה? אם יש כללי הכרעה, בסדר, אבל אז זה יוכרע. ואם אין כללי הכרעה, או אין כרגע איזה משהו שאני יודע, שאני חייב להיות נאמן לו להכריע, אז מה אני צריך לעשות? הלא תתגודדו מחייב גם במקומות שאין הכרעות, ליישר קו. לא יכול להיות דבר. לא הייתה הכרעה בין בית שמאי ובית הלל? טוב, אז אין בת קול לצורך העניין. טוב, תתכנסו, ואז הראשונים בעצמם מעלים כל מיני אפשרויות. תמשיכו לדון עד שתגיעו, כי אי אפשר להשאיר לאגודות אגודות. או תחמירו כל מיני אפשרויות שמחייבות אותך בעצם, הייתי אומר, לא להכריע אולי ברמה המהותית בהכרח, אבל לדאוג שבקיום המעשי לא יהיה דבר כזה, כי אז הוא נראה כשתי תורות. טוב, אנחנו... אז הגמרא ממשיכה, אז הגמרא אומרת, באמת שאלה, אם מחלוקות שמצאנו, בית שמאי ובית הלל, האם באמת כל אחד המשיך לנהוג, עשו, כל בית מדרש עשה כעולמו, או שלא עשו, הם התווכחו, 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 אבל לי נכן עמי, למעשה, לא חיו בפיצול הזה. אז יש פה מחלוקת בגמרא, כן עשו, לא עשו, והגמרא מבינה שרבי יוחנן חשב שהם עשו, כלומר, אלה עשו כמנהג בית שמאי, ואלה עשו כמנהג בית הלל. למה אנחנו רואים שרבי יוחנן חשב כך? כי הוא הביא מזה ראיה נגד כל הדין הזה שלא תתגודדו. זה מאוד מחזק את התחושה שעד הרגע רבי יוחנן בעמדה שמנסה להביא עוד ועוד מקורות שאין דין כזה. אבל אז פה פתאום יש איזו קפיצה, כאילו ממש משנה את הגמרא, ואז הוא משואל את הגמרא, אני רוצה לדלג קצת. אומן דאמר עשו. קרינן בי, לא, קרינן כאן לא תתגודדו. כלומר, כל מהלך הגמרא, מי שטען שעשו, נראה היה שהוא רוצה לטעון, אין איסור כזה. אבל הגמרא כאילו לא מקבלת את זה. אז מהרגע הזה, משתמע מהסוגיה של לפחות מכאן ואילך, ואולי גילוי מיתה להמשך, על קודם, שבעצם הגמרא לא חשבה שרבי יוחנן באמת חושב שאין דין כזה. הוא אומר, רגע, ומה פה, ומה פה, ומה פה, ומה פה, בסוף הוא יצריך לתן דין וחשבון גם על השאלה הזאת, ולכן מכאן יש תחושה שבסוף
גם הבבלי חושב שאין מחלוקת. בכל אופן, שואלת הגמרא, אז מה עשו? ומה דמר עשו? כן, מכאן לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. ואז מגיעים אביי ורבא. אמר אביי, נקרא את שתי האמרות האלה ביחד, אמר אביי, כי אמרינה לא תתגודדו כגון שתי בתי דינים בעיר אחת, הללו מורים כדברי בית שמאי והללו מורים כדברי בית הלל, אבל שתי בתי דינים, שתי היערות, ואתלן בה. אמר לרבא, רגע, התשובה שלך נחמדה, רצית לפתור בעד בית שמאי ובית הלל? הבית שמאי ובית הלל זה כמו שתי בתי דינים באותו עיר. יש איזו הנחה, שהאסכולת בית שמאי והאסכולת בית הלל גם גרו במקומות משותפים, ואלה נהגו כך ואלה נהגו כך, אז מה תרצת? בסדר, כל הדין הוא רק בעיר אחת. עדיין יש בעיה? אז אומר רבא, לא, כי אמרינה לא תתגודדו כגון בדין בעיר אחת. פלג, פה זה הפלוגתא. פלג, לא התאגדות אחת מורה כדברי בית שמאי, אלא פלג מורים כדברי בית שמאי, ופלג מורים כדברי בית הלל. עכשיו לרגע נסתכל אביי ורבא ביחד. אביי ורבא עושים שינוי אדיר בהבנת דין לא תתגודדו. עד הרגע, כמו שאמרתי גם הירושלמי וגם מכל השלב הזה בגמרא, לא תתגודדו פרוסו של דבר שבקצווי ארץ. לא יכול להיות שפה יהודים יחיו את העולם ההלכתי כך, ופה הם יוכיו אותו כך, זה לא בא בחשבון. ולכן השאלות הן ממקומות מרוחקים. אביי ורבא מצמצמים את הדין באופן דרמטי. עכשיו כל השאלה היא, כשגרים באותו מקום, זה שינוי אדיר. בנטיית לב, לא מוכחת, אבל בנטיית לב, כאן יכול להיות שלא רק שהדין מצטמצם, אלא ברגע שהוא כל כך מצטמצם, אז אולי הוא באמת מקבל פרשנות אחרת. ואם עד עכשיו אולי נתנו יותר, ביססנו יותר על הבנה שזה שתי תורות, כמו שאמרתי קודם, זה לא מקום שיש ויכוחים ומחלוקות ומתעמתים, חיים בריחו, וכל אחד חי את עולמו, הכל בסדר. יש בעיה מהותית, גם אם היא רק נראה, היא בעיה עקרונית. אם אני מצמצם את זה למקום, לאותה עיירה, או לאותו בית דין, כרגע אני מסתכל לאביי ורבא ביחד, שזה רק איזה חילוק יחסית משני, בעצם מה אתה אומר? שכל הדין שלא תתגודדו, זה במקום ששתי הקבוצות מתחככות ביחד, הן נמצאות ביחד. עכשיו, אפשר לומר, אפשר בהחלט לומר, שטוב, עכשיו זה נראה כשתי תורות, כי כל הזמן פוגשים את זה וכו'. כלומר, בהחלט יכול להיות. שהמהות של הדין ממשיכה בדבר הקודם, אבל היא משנה באופן, אמרתי דרמטי, את ההיקף. אבל יכול מאוד להיות שכשאתה משנה, ואתה אומר שזה כשמתחככים ביחד, מה שמטריד אותך זה מחלוקת. בסוגיה, לא מצוין כאן, רשי, ברשי, כבר בסוגיה הקודם שחלקה בין הלכה למנהג, הנקודה הזאת מאוד בולטת. רשי אומר שלגבי איסורה, כל הדין לא תגודדו לגבי איסורה כי הוא שתי תורות, אני לא קורא מדיוק, אז תעיינו, כמעט משתמע, בעיית מחלוקת היא לא הנושא, יש פה שתי תורות, שתי תורות זה רק באיסור. במנהג, זה לא בעיה של שתי תורות, כי מנהג זאת לא הדוחה, זה לא התורה, זה מעגלים נוספים. אף על פי כן, אומר מיד רשי, כתוב במשנה בפסחים, שכל אחד ינהג כמנהג המקום, ואל ישנה ממנהג המקום, מפני המחלוקת. זאת אומרת, גם במנהגים, יש דרישה של מנהג המקום. עכשיו, בשלב הקודם של הגמרא, דיברנו מקומות נפרדים. אז אמרו לך, במקומות נפרדים, כשזה איסור יש בעיה, כשזה מנהג אין בעיה. אבל אם אתה באותו מקום, תנהג כמנהג המקום, למה? בגלל מחלוקת. מנהג לא מעלה את בעיית שתי תורות, אבל הוא כן יכול לעלות את בעיית מחלוקת, כשזה באותו מקום. אז ברש"י ממש אפשר להחוש בבירור את היחס, א', שאיסור ומנהג אולי באיסור זה עניין של שתי תורות, ובמנהג זה עניין יותר של מחלוקת. וממילא, כבר שם ידענו, שאם יהיה בעיה במנהג, זה לא במקומות נפרדים, אלא באותו מקום, מן החינמי, גם במנהג יהיה דין כזה. זה דין מפני המחלוקת, זה לא דין לא תתגודדו.
לא תתגודדו, זה משהו עקרוני של שתי תורות, ומחלוקת צריך כמובן לדאוג שלא יהיה, אז גם במנהגים יש דבר כזה. עכשיו אולי אביי ורבא, אולי אומרים, כל הדין הזה זה מחלוקת, לפני המחלוקת, לכן כל הסיפור הזה זה רק אם נמצאים ביחד, באותו מקום. אמרתי, זה לא מחויב, אולי, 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 זה יסביר את הרמב״ם, או זה מה שאומרת, אולי מחויב, הרמב״ם כשמביא את ההלכה הזאת, הוא אומר, ובכלל הזרה זה, שלא יהיו שני בתי דינים בעיר אחת. זה נוהג כמנהג זה, וזה נוהג כמנהג אחר. שדבר זה גורם למחלוקות גדולות, שנאמר לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. קודם כל הרמב״ם מבין שלא תעשו אגודות, זה מפני המחלוקת. מביא שזה כולל גם מנהגים, לא רק הלכה. והרבה התלבטו ברמב״ם, זאת אומרת, למה הרבה צ'ט הגמרא, דיונים רחבים באחרונים, האם בסופו של דבר, מה דינו של מנהג? יכול מאוד להיות שכשהגמרא עסקה בדין הראשון, היא חשבה זה שתי תורות, לגבי מנהג, אין איסור כזה. כשהגמרא עובר לדבר על מחלוקות, כמו שרש"י כבר שם ידע, שלגבי מחלוקת גם מנהג צריך להיות כפוף לזהירות שלא תהיה מחלוקת. כשאני עובר לבית ורבה, כל הדין הזה הוא קשור למחלוקת. כי זה הכללים שלו, כשנמצאים באותו מקום, זה בעיה של מחלוקת. וכיוון שזה בעיה של מחלוקת, אז זה רק באותו מקום, וממי הווה זה כולל גם מנהג, כי מה, לגבי מחלוקות, מה זה משנה אם מתווכחים על עבר רחמים, או מתווכחים על תקיעות, יש ויכוחים במקום, אז יש מחלוקת. אז אולי זה הסיבה שהרמב״ם לקח את מסקנת הגמרא, ואז הנימוק הוא מחלוקת, ואז זה כולל גם מנהג. כיוון שהזמן שלי הולך להיגמר, אז הצעתו כמה נקודות, אני רוצה עוד שתי הערות, הערה אחת, זה אחרי שעשיתי איזושהי אופציה, ששתי תורות ומחלוקת זה שני עניינים נפרדים, אז עכשיו אני רוצה לעשות אגודה אחת משני היסודות האלה, וכל הזאת מפצל מפצל, ועושה חילוקים, מתי הגיוני שזה שתי תורות, ומתי הגיוני שזה מנהג, שזה מחלוקת. למה בעולם ההלכתי יש כזאת תשומת לב לשלא תהיה מחלוקת? למה? זה קשור למה שאמרתי בהתחלה, אני חושב. זאת אומרת, גם המחלוקת, במובן המעשי, העובדתי, שיהיה מחלוקת, מה שאנחנו, חוסר שלום בין בני אדם. אפשר להבין אותו, שהוא לדאוג שיהיה נעים, שלא יקשלו בלשון הרע, ולא יודע מה, ולא יזיקו, ולא יראו איש לראו, או שהדאגה בעולם ההלכתי שלא תהיה מחלוקת, היא גם מאותו יסוד של בנים אתם שלא כולכם, מה פירוש, מה? הקריטיות למנוע מחלוקת היא לא פרקטית, היא לא תועלתנית, היא ערך מהותי. זה קשור בהרבה הרבה הרבה סוגיות, צורך העניין סוגיות של פשרה בסנהדרין, של דין ושלום, האם זה דין ושלום כדי שיהיה נעים פה לחיות ביחד, או שלום כחותמו של הקדוש ברוך הוא שלום. למה? כי הוא רוצה חיים נחמדים? ודאי שכן. אבל יש משהו מהותי שחותמו שלום. שבנים אתם לשם אלוקיכם. השלום בדיוק הוא הביטוי, לאותו דבר שאמרנו קודם, של אמר הריטב"א, בנים אתם לשם אלוקיכם, כולכם בני אב אחד יש ליסוד האחדותי הזה, שתי הופעות שיכול להיות שהן באמת בהתפרטות של היסוד השלם הזה, יש לו שתי הופעות, שאחת חרדה לראות, עכשיו אני אנסח את זה בניסוח של שני הימים האלה, אחת חרדה לקחת את זה לכיוון של שתי תורות, שמה יראה כשתי תורות, והשנייה חרדה לקחת את זה שני, כשני עמים, ויש לזה השלכות אחרות, עם ברורים אחרים, אבל הם יונקים מאותה נקודה. זה הערה אחת. הערה שנייה, אני פשוט לא מתאפק, רוצה לקפוץ, ציינתי לכם תשובה אחת של הריטב"א. יש מלא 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 תשובות באחרונים, על יסוד, על הנושא שלא תתגודדו, למעשה זה הרי אין סופי בספרדים ואשכנזים, ולטול את הלולב ככה ולנענע אותו ככה, מתי זה כן, מתי זה לא, ובעולם שלנו בכלל, לאפשר את כל האפשרויות ומה יחד, מלא מלא תשובות.
זאת תשובה אהובה עליי, ומאז שפגשתי אותה, אז אני שולף אותה בכל מיני הזדמנויות. אז אני ככה בחמש דקות, נעבור עליה בקצרה. התשובה עוסקת בכמה וכמה שאלות שם באותה שאלה. ובקטע הזה הוא אומר, מה שיש לעין בשאלה זו, אם יכולים רבי יהודה וחבריו להיפרד מעל הקהל המערביים, להתפלל לעצמם, או ללכת להתפעל בקהל אחר, כיוון שהחזיקו התפללים הם, ואפילו הם התפללים הם וכו'. בקיצור, רוצים לא לחליל לעשות פירוד קהילות, רק פירוד מניינים. אז כל היישובים וכל הקהילות, בדרך כלל, כן, זה בסדר, זה לא בסדר, מכל מיני סיבות, אבל זה פוגם בנקודה המהותית של לא תעשו אגודה, אגודות אגודות. הנה, זה דוגמה שתלוי מה המוטיבציה בכנסת שונים, אבל יכול להיות שזה לא הלכות שונות, יכול להיות שגם לא מנהגים שונים, יכול להיות שזה חברות שונות, צעירים ומבוגרים, צורך העניין, לא יודע מה. אוהבים להתפלל לאט, אוהבים להתפלל מהר. טוב, זה בטח לא מנהג, אולי זה בהידור, לא יודע מה. יש הידור לעשות מהר, יש הידור לעשות לאט. אבל זה בהחלט יכול להיות שהוא לא קשור, ככה לא קשור בסוגיות. יכול להיות שבתוך זה כן, זה תלוי במנהג, זה מנהגים ספרדים, זה מנהגים אשכנזים, ועוד כל מיני דברים. יש פה, מרחפת השאלה הזאת, האם זה בסדר לעזוב בית כנסת אחד ולעבור לבית כנסת אחר. וראיתי להרחיב הדיבור בכל הפרטים, טוב. אז הוא מתחיל על התפילה, וככה שורות רבות, לא יודע אם הספקתם עוד קצת לעיין בזה, אז אני נקרא קצת, מביא את גמרות, אין עומדים להתפלל לא מתוך שחוק, לא מתוך קלות ראש, לא מתוך שיחה, לא מתוך מריבה, לא מתוך כעס. ואחר כך מביא, ומעטה, יחידו הרבים, שיש להם איבה, או שנאה, או כעס, או מריבה עם הציבור, אין תפילתם רצויה. אסור להם להתפלל שם. שמחשבתו תרודה, ולא יכוון לכוון בתפילתם. כל שכן מכסים אותו על פניו תמיד, כל שכן עם הכעס או עם הנגיעי הקהל. למה הוא פרש? היה לו איזה מריבה. לא יודע מה, לא מצא חן בעיניו, איך הכנסת מתנהל, והתעמתו והתווכחו. שלום על ישראל, אני מקים לי מניין נפרד, והולך למקום אחר, נחמד יותר שם. אומר הרדווז, ואם לא, נגיד לא, עכשיו אני אומר, מה זה, אגודות אגודות? אז מה הוא יתפלל? יכפה את עצמו, יישב באותו בית כנסת. ומה יהיה לו פרפרים בבטן? הוא יכעס, הוא יתעצבן. ומה מעסיק אותו בתפילה? הגבאי עשה ככה, עשה ככה, עלה לתורה ככה, עלה ככה, חזן ישר ככה, ישר ככה. איך אפשר להתפלל כך? תפילתו תועבה. אי לאו דמיסטפינה, אבל הנה טוב להתפלל ביחיד. מלהתפלל בחברה בני אדם, שאין דתו נוחה מהם. עוד יש טעם אחר, אין אדם להתפלל במקום שליבו חפץ. כלומר, הרדווז מעריך בלתת, לא רק לגיטימיות להיפרדות הזאת, אלא להגיד שלהחזיק בכוח, סליחה על הביטוי, להחזיק בכוח, כולנו ביחד, כי רוצים לקיים ברוב עם, רוצים לקיים ואגודתו על ארץ יסדה, מה פתאום שלא יצאו אגודות אגודות, יוצאו פשקבילים, איך זה יכול להיות שאתם נפרדים, חייבים כולם להיות ביחד. בסדר, נבוא ביחד, ואיזה תפילה זאת תהיה. אז אומר הרדב"ז, עדיף לחלוטין שיפרדו. ולאומר, ולפיכך נהגו, וזאת הסיבה, נהגו בכל גלילות ישראל, שכל בני עיר ולשון אחד, עושים להם כך בפני עצמו. מה זה אומר? אשכנזים, ספרדים, יקים, חסידים, יש לכל אחד מעניין שלו, זה מוקבל בכל גלילות ישראל. איפה זה סותר את ההתאחדות? לא היה אחד מהרבנים שמיכה בידם. כי בחילוק המקומות והלשונות, יתחלקו הלבבות. ואין כאילו שם עולה יפה. וביותם כולם בני עיר אחת ולשון אחת, יהיה השלום מתוך ביניהם. כפי שכל אחד, אדרבה, איך זה יהיה השלום? שכל בני אותה מסורת ואותה מנהגים ואותה מקום אבות, זה יהיה ההתלכדות שלהם. למרות שכאילו דווקא באותה עיר, עכשיו עושים מניינים. יהיה השלום, אדרבה, ככה ישיגו את השלום.
אז כאן כל הנימוקים בעד העניין הזה, אני קופץ, אז יש בקטע בסוף, אני אוהב תשובות כאלה, יש כמה תשובות כאלה שאומר ואומר ונותן חיזוק אדיר לפיצולים האלה. ואז הוא אומר, ולא תיתה בדבריי לומר שאני סובר שהחלוקה טובה, חס ושלום, דקרא כתיב, חבור הצווים, אפרים, הנח לו, חלק ליבה, מתי ישמו, ברור שזה לא, זה אידיאלי? חס ושלום. אלא צריך להשתדל שיהיו לב אחד לאבים שבשמיים. אם אי אפשר, אלא שתמיד הם מתקוטטים והם במחלוקת, דחי הרע במיעוטו. זאת אומרת, במילים פשוטות, ברור שיש כמיהה לאגודתו על ארץ ישראל. אבל כנראה, את מה שרוצים להשיג באגודתו, לפעמים ישיגו יותר, כשעושים אגודות אגודות. לא כי הפיצול הוא הדומיננטי, אלא בעצם הוא מאפשר בסוף יותר שלום. אבל לא זה החלום. החלום שלא יהיה כאלה קפידות, ושכאלה רגשי לב שעל כל דבר קופצים, והנכונות תהיה באמת עם הכשרת לבבות, אז ברור ש... אגודתו על ארץ יסדה. חנוכה שמח.